זה כאילו שרקן בעצם בלי שערות. בלי פרווה. קרח. המון המון אנשים לא נחשפו לחיה הזו. היפופוטם, פיל, חתול, כלב. אנשים בעיקר נרתעים מהקטע שמרגישים את העצמות. הם נקראים שרקני ספינקס. כן. גם סקיני פיג. אתה רואה, תסתכל שנייה, ככה היית אמור להיראות. בעצם אין שרקן ספינקס שהוא כולו קרח. יש להם פרווה על האף ועל הכפות רגליים. אוי! למה לעשות אותם בצורה כזאת? מה הקטע? בני אדם. יש גם חתול ספינקס. זה כאילו מוטציה? מאיך זה מוטציה, לא ספינקס. אין כאלה בטבע. אין כאלה בטבע? תמיד, מאז שאני ילדה, תמיד אהבתי בעלי חיים. לגדל, לאמץ, אומנות. אז הלכתי ללמוד. הדרכה ושיקום בעזרת בעלי חיים. אני ראיתי ילדים שעברו שינוי, וואו. ילד שפשוט הגיע סגור, יושב בצד, לא מדבר. מספיק שאני נותנת לילד בעל חיים, ואני אומרת לו, אתה עכשיו שומר עליו שהוא לא נופל, שלא קורה לו כלום, אתה מאכיל אותו. זה סוג של אחריות. שרקן זו חיה שממש אין להם סובע, הם יכולים כל היום לאכול. גם אם אוכלים רק ירקות, זה לא ניכר עליהם. אם יש לו בעיות משקל, אפשר לשים לב די מהר. מי לוקח? אנחנו רואים פה את הראשון. ביאנקה, נראה לי ביאנקה, אני לא מפסיקה עליה. ואם הייתי מביא אותם לטיפול, זה היה בשביל לעשות שמח. אתם נראים מצחיקים, זה כאילו, זה הקרמה שלכם. תראי, יש פה משהו נורא נעים כזה, אני יכול למלא מלא זמן ללטף. זה הדבר הכי מרגיע בארץ. לא, יש פה חיבור. כן, וגם, את יודעת, יש בינינו הרבה במשותף. תראה, מה זה כמו, לא... איך ידעת שדבר כזה קיים? שמע, אני באה עם לטאות, עם נחשים. לאט לאט שאתה עובד עם בעלי חיים, אתה נחשף להמון בעלי חיים. יש הורים שנרתעים מבעלי חיים, ואז הם מרגילים את הילדים שזה מפחיד, כי זה מגעיל, כי זה מחלות. אבל טיפול זה גם להורים. לגמרי. עם כל החרדות, הכל נרגע לי. כן, זה הקסם שלהם. זה ממש נעים. אני יכול לישון עם זה ככה. את יכולה לישון איתם, לא? אתה יכול לעשות הכל. לא, את נגיד ישנה איתם לפעמים? לא. למה? בגלל הצואה והפיפי. א', אני צריך כרגע להיזהר. האמת, בידיים אף פעם לא קרה לי, אבל כן, תיזהר. היא עושה פיפי. זה קרה. אני מביאה לך מגבון, רגע. כמו שקיבלתי זה כמו גבר. בסדר, יש תראה. אהוד, אני מתנצלת מראש. לא השרקנית הראשונה שמשתינה עליי, הכל בסדר. אתה סולח לה, כן? ברור. באותו רגע סלחתי. כי הבנתי שזה לא אישי.